כשאתה ממריא לשחקים, בדרך כלל נראה לך... עוד פעם. כשאתה ממריא לשחקים, נראה לך הכל בדרך כלל למטה, קטן מאוד. יום אחד אחרי תום הקרבות, למוחרת היום, מחלונו של מטוס הססנה הזעיר המרחף צפונה מן הדרום הרחוק, נראה לך הכל אפילו מלמעלה גדול. אולי מפני שהיום ממלא אותך גאווה כפולה ומכופלת כל השייך לחיל האוויר. אולי מפני שאפילו מרחבי השמיים הבהירים המתמשכים למלוא העין גדולים יותר היום, בהירים יותר, בזכות חיל האוויר שלנו. אולי מפני שאפילו במטוס הזעיר הזה אתה נושם מסביב את גבורתם של כל הטייסים. אולי משום שמאחורי שלוותו הרגועה וזרועותיו הבוטחות של הטייס הענב, עומדים כל אותם בחורים שהפכו את הכנפיים לאות אצולה, את המקצוע לשליחות ואת האבירות לתופעה מובנת מעליה לשגרה של יום יום. איזו הרגשה נפלאה, אומר הטייס בכל יבש, בלי נימה של פתוס כלשהו. לפתע אתה יכול לטוס מתל אביב ישר לירושלים בקו ישר, להמשיך בקו ישר משם לצפת, לרדת הישר מעל להרים אל הנגב. אולי משום כך נראים לפתע אחרים גם הדברים אשר מתחת לשמיים האלה. אתה רואה את מרחבי הנגב אשר ענני אבק רחוקים מעידים על תנועתם של כלי רכב במרחקיו, ואתה מבין לפתע מדוע כאן בנגב רחב ידיים זה העתיד. אתה רואה את החפירות שהיו מוכנות סביב יישובים ולא נוצלו. אתה רואה את ציוריהם הדקיקים של מחנות שנעזבו, של עמדות ושל שוחות של קווי מגן ושל דרכי גישה והספקה אשר לא נזקקנו להם. אתה רואה את עיירת הפיתוח שרק איים דלים של ירק מקשטים את תורי בנייני האלבנים, ואתה מבין לפתע ביתר חריפות את משמעות הנס אשר אירע כאשר לא נאלצו יושביה לעמוד במבחן האש ובשעון הקרבות. אתה רואה מלמעלה את הנמל הדרומי שעדיין לא חודשה בו העבודה, ותחנת הכוח שלא הפסיקה אפילו לרגע את פעולתה. אפילו מכאן עדיין אתה מתקשה לעכל את אשר התרחש. אפילו נפגשת פנים אל פנים בשעות הראשונות של המערכה, באותם רגעים נרגשים, בהם שבו האנשים משליחותם, מדווחים במעשיות בנימה של חולין בשפה צברית מובהקת על הישגים. מגובה של 1,200 מטר אתה שב ושומע את הדברים ואת המילים ואת הצליל המחוספס, כל החסרונות שאתה מונה בהם בימים כתיקונם, כמעלות הם היום הזה. לפתע אתה רואה מוחשית כביכול, כיצד צמח מתוך החולין אילן היוחסין, כיצד השאירה העלייה השנייה את מדי דת העבודה והחליפה אותם בעזרת השכלה ומידע ומטען של ציונות בלי מרכאות ואהבת המולדת בלי סייגים ומורשת דורות בלי אזיקים, כיצד החליפה אותם בסרבל העבודה של הטייס. לא רק משום שחיל האוויר הצמיח כנפיים ואמרי ממסלולן של ההגנה וההתיישבות העובדת, אך גם בזכות אלה. למוחרת היום אתה רואה מלמעלה, אך גדולים פי כמה, את השדות שלא נשרפו ואת הערים שלא נפגעו, את בתי החרושת ואת הסדנאות, את הדרכים ואת הפרדסים, את הקרמים ואת הזיתים ואת הקורבנות שנחסכו בנפש. אולי מפני ששמו של הטייס הוא גולי. אולי משום כך אתה מרגיש שאתה טס לפתע עם גוליבר בארץ הענקים.